בנוסף למטוסי הכיבוי, אנחנו עם כל טייסת הכיבוי בנוסף לשלושת המטוסים היוונים שגם הם מסייעים והגיעו הבוקר לסייע. מפכ"ל המשטרה אומר לפני זמן קצר, גם לטובת מי שלא שמע, אומר לפני זמן קצר, הנחיות לתושבים. מי שנאמר לו לצאת ויצא Je zit over 4,5 kilometer bij de 6. צריך פינוי. All over dat filmpje. Zie je, we kunnen er nog net langs. אם אתם מתקשרים ל-100 זה בתקופה מיידית, 110 זה לקבל הנחיות, ואם אתם בבית ואתם זקוקים לעזרה, למפכ"ל יש את הדרך שלנו להגיד איך תוכלו לפנות אלינו, פשוט תקנו צדדים גדול מהחנות, בואו נשמע. בוודאי שמדובר באירוע מאוד מאוד מורכב לאור זה שהוא נמצא בתוך עיר ואין השכונות. השכונות שביקשנו לפנות, כל אזרח שגר בשכונה הזאת יודע את זה. רשימת שכונות יחסית ארוכה, האזרח שגר בשכונה הזאת יודע את זה. בשכונות האלה נמצאים מאות שוטרים ומאות מתגברים מפיקוד העורף בעיקר, ולכן אין מצב שמישהו נמצא כרגע בשכונה ולא יודע שביקשנו לפנות אותה, במובן הזה שיש לו איזושהי סיבה להיבהל ולנסות לעזוב את ביתו כאשר הוא לא יתבקש. מי שנמצא בשכונה שאיננה בשכונות האלה, שישאר בבית, שלא יפריע לנתיבי התנועה, חשובים לנו, גם כמובן לכל מסעות הכיבוי, וגם חלילה לאמבולנסים וגם לכלי רכב שעוזרים לפנות אנשים שצריכים עזרה להתפנות. מי שנמצא בשכונות האלה ובמקרה לא הצליח מסיבה כלשהי, לא יכול להתפנות, לא הצליח להתפנות, בין אם הוא כבר יתקשר למוקד כזה או אחר ובין אם לא, מתבקש לקחת צדיק גדול, לא תדע לחלון ולהפריד את הדירה שממנה יש מי שצריך לפרוע. מפכ"ל המשטרה שתביא בחיפה לפני זמן קצר, ובואו כאשר המפכ"ל מדבר על השכונות האלה, אז בואו רק נאמר ונחזור באילו שכונות מדובר. אנחנו מדברים על דניה, רמות ספיר, רמת חן, רמת אלמוגי, רמת בן גוריון, מרכז חורב, אחוזה, רמת אשכול, בגין, רמת גולדה ונאות פרף. אלה הן השכונות בחיפה שפונו מיושביהן, וכאמור מפכ"ל המשטרה בזה מי שעדיין נמצא בשכונות האלה ולא פינו אותו או צריך עזרה, שפשוט יוציא סדין מחוץ לחלון וינופף. Als je hulp nodig hebt moet je laken buiten hangen. Als je hulp nodig hebt in je huis bent en eruit kan moet je laken uit je raam hangen. שבר את ידו לאחר שהוא ניסה לטפס ולראות אם יש מישהו בבית ולהיכנס לתוך הדירה. הם עוברים בית וסומכים בית באותם שכונות. דבר נוסף, מפכ"ל המשטרה מנסה להקים צוות ארצי משולב לריכוז הטיפול והאח"מ באירועי הדלקות. מפקדת חייל שגם החקירות והמודיעין מטעם מני יצחק להקים צוות ארצי משולב לריכוז הטיפול האח"מי באירועי הדלקות ברחבי הארץ, לרבות היבטי חקירה, מודיעין, טכנולוגיה וזיהוי פלילי. יעמוד בראש הצוות ראש מדור חקירות של אגף ניצב פוליטי מהחטיבות השונות, יבצעו את כל תמונת המצב, ירכזו את כל תמונות המצב, את כל הניתוח של כל האירועים, כל הדברים הללו כמובן הם אומרים הכל. אם כן, זה מה שקורה כרגע בחיפה, ויש לנו עוד מוקדים שהאש משתוללת בהם. מוקד אחד זה יער הזורע, 10 צוותים רן ממש משתלט שם על האש, והעשן הסמיך מתאמר שם על ואדי מלק, על כל Wadi Melk, daar wou ik toch niet doorheen. Waar ga je dan doorheen? Dit is niet Wadi Melk. Dat is Wadi Melk. Deze toch niet in Wadi Melk kust. Dat is Wadi Melk. חדרה נפתחו לתנועה, תנועת הרכבות תחזור בקרוב לשגרה. Kijk daar eens rechts. Dat is zo. שאומר המפכ"ל לגבי מספר הטלפון שאזרחים צריכים hier begint Wadi Melk. באמצעות קו 110 אם מדובר בצורך במידע, אבל מי שמבקש את מוקד המשטרה העיקרי כדי להודיע משהו על צורך דחוף זה מוקד 100. תבחינו בין שני החיים. תודה אורלי. דורון שפר כתבנו, אתה בחמ"ל בחיפה, מה קורה שם דורון? Dit is het einde van Wadi Melk. Wadi Melk loopt oost-west. Hier gaat hij. Deze weg, de 70, die loopt door Wadi Melk. Daar wou ik niet heen. Je bent toch langs Jokdel gereden? heel mooi daar. Je ziet de mensen.
עוברת, עולה באש, בית אחר בית, ולא רק בתים שלמים פשוט בוערים כרגע, עם עשן שחור גדול. Dat is Hazorea, dat zingt. בכל הדרך לכאן, לכל מדינת